נופלים על זמן חיפה. אתה לא מראה בכוכבי ואתה שואל, ומי הוא? לא מביא שום גט, שום גט לא מביא. לא מביא שום גט. לא מביא שום גט. לא מביא שום גט. אנחנו ננצח. אל תוותרי לו. אני מבין את ההתלהמות, אבל פה זה בית דין לא מגרש כדורגל, ממש כן, יאללה. מה אתם עושים? אני רבי בן יוסף ומרשתי תמר בת יצחק. נגד? נגד? אלי בן כוכבי. אלי בן כוכבי. על מה אתם נמצאים פה בעצם? מרשתי כבר 3 שנים מבקשת גט, ובעלה לא נותן לה, זה פשוט בושה. תתבייש. מה יש לך להגיד? לא מביא לגט, לא אחרי 20 שנה שאני אוהב אותה. אוהב אותך. אני לא. אני אמרתי 20 שנה. די, מה זה ממך? לא, וילדים מעצמך. אתה כבר מפריע. אבל מי תמצאי בגיל 50? מי תמצאי? טוב. אני אמצא. טוב. האם אתה רוצה לחזור אליו? לא. לא, אדוני, אני לא מוכן לחזור אליך. האם אתה מוכן לתת לגט? לא. אוקיי. אנחנו נתחיל להקל לך על דברים לא טובים. אוקיי, מקובל. מקובל? אוקיי, מהיום חשבון הבא שלך באוטו שלך מעוקל. תודה רבה, בית המשפט סיים את חרא של היהדות! אנחנו ננצח! אנחנו נאכל אותך.